שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני ממונות. יש בסופרים, ברשתות הגדולות, אדם שעושה קנייה, וכמובן איך ייקח את המוצרים, אז הוא לוקח שקיות. ואנחנו יודעים כבר כמה שנים שהצרכניות הגדולות, הסופרים, לוקחים על כל שקית 10 אגורות. אני רוצה דבר ראשון קודם כל לחדד מה זה 10 אגורות האלו, זה דבר ראשון. בפינה אחרת בהזדמנות ניגע עוד השלכות הלכתיות שקשורות לתופעה הזו. וכך, הסופרים שנים שנים נתנו שקיות ללקוחות. זה דבר מתבקש מאליו, אני קונה מוצרים, איך אני אקח אותם הביתה? הסופר מביא לך שקיות. באה מדינת ישראל, מצאה פה רעיון שיש פה מכרה של זהב שיכול להכניס להם מאות מיליונים. מה עשו? ניגשו לכל, בחוק כמובן, כל הסופרים, אמרו, תשמעו, אתם מביאים שקיות, תמשיכו לספק שקיות. אנחנו, המדינה, מטילים חוק. כל מי שלוקח שקית, חייב לשלם 10 אגורות. סוף השנה, אנחנו נעשה בדיקה במחשבת שכל הסניפים בארץ של אותה רשת, ונראה שהם גבו על השקיות, לדוגמה 40-50 מיליון שקל, כל ה-50 מיליון הולך למדינת ישראל. הסופר אין לו כלום מזה. נמצא שאדם שלקח שקית בסופר ולא שילם, הוא לא גנב את הסופר. הוא פשוט העלים מס מהמדינה. הוא גנב מהמדינה. עכשיו, אני לא בא לומר שמותר לגנוב מהמדינה. אני בא לחדד ולומר שאדם שידע קודם כל ממי הוא לקח, ולכן לפעמים הוא בא ושם בקופה הראשית כסף, כי הוא לא שילם פעם שעברה, אז זה כסף שלא הולך לסופר, זה הולך למדינה. צריך להגיד להם שזה עבור שקיות, שירשמו עבור שקיות. כי אם זה ייכנס לקופת עודפים או על שם מוצר אחר, אז הוא לא נתן למי שרגיע הכסף. זה פרט אחד. יש עוד השלכות מעניינות בפינות הבאות בעזרת השם. תודה רבה וכל טוב.